נתחיל בשבירת מיתוס. עידן ה-IoT, האינטרנט של הדברים, לא התחיל להתפתח רק בעשור השני של המאה ה-21. מדובר במהפכה שהחלה כבר בשנות ה-2000 המוקדמות. כמובן שאז, רישות ההתקנים היה בסיסי יותר, אחיווה את הניסנים הראשונים להליכי אוטומציה רחבים יותר. דוגמה בולטת לכך מעולם התעשייה היא השימוש שנעשה לראשונה בבקרים מתוכנתיים בעלי יכולת רשת, דבר שאפשר אינטגרציה חכמה בין ההתקנים השונים, הן ברמת החומרה והן ברמת התוכנה. למעשה, המעבר לשימוש בטכנולוגיית אינטרנט הביא גם חיסכון משמעותי בעלויות הכבלים הרבים שעוברים במפעל. כיום, הכל סובב סביב זמינות המידע וכבר ברור שכל ארגון שרוצה להיות future ready חייב להתחיל לנהל את המידע שניתן למשוך מההתקנים השונים על מנת לשפר ביצועים. הפועל היוצא הוא חיסכון בהוצאות התפעול, שהגדולה ביותר בדרך כלל היא עלות האנרגיה. החדשנות של עידן ה-IoT, כמו בכל מהפכה לאורך ההיסטוריה, היא שינוי הדרך המוכרת לביצוע הדברים. החדשנות נועדה לתת פתרונות לצרכים קיימים או חדשים, תוך מתן ערך מוסף. ואם נסתכל לרגע על הצרכים הקיימים והחדשים של העולם בו אנו חיים, נבין כי הצורך המשמעותי ביותר הוא ניהול האנרגיה. אם זה ברמה הגלובלית, הלאומית או הארגונית, החדשנות בכל רובד היא זו שמאפשרת לנו לעשות את זה.